היום אני אראה לכם איך מתקינים מפות למיינקראפט. קודם כל, אתם פותחים את זה, ורושמים הפעלה. יש לכם את זה. אחרי זה אתם רושמים אחוז, אפדאטה, ככה. אחרי זה אתם עושים אישור, יש לכם תיקייה נקודה מיינקראפט. אחרי זה אתם הולכים לסייבס, ואתם הולכים לאתר, אני אתן את הקישור שלו בדיסקריפשן. אתם בוחרים מפה, הם שומרים אותה במקום, אחרי זה אתם גוררים אותה לפה, ויש לכם מפה. ביי יוטיוב.